פה אתם עומדים עם שופל ומכניסים ומכניסים ומכניסים, ואתם בעצם מכניסים מים קרים, וזה לא טוב. אתה מקרר את הגוף ואתה לא רוצה. אוכל זה גם בעייתי, קר איך לבשל, אבל תמיד תמיד לאכול את מה שיש בגסטהאוס, הם לאכול טוב, וטלבט וכל מה שיש להם שם, להכניס, לא לצאת בבוקר בלי לאכול כלום ולשתות הרבה. ואם יש לכם אפשרות איכשהו להכין איזה אוכל בדרך, יש כל מיני כאלה סקיות, רק מוסיף מים חמים ויש לכם איזה ארוחה שאפשר לאכול, זה גם טוב. תמיד שיש לכם קצת ספר של כל מיני אגוזים, שוקולדים, דברים כאלה שיכולים להוסיף לכם קצת אנרגיות בטרק עד הגסטהאוס הבא. תמיד לחשוב כמה שעות לוקח לי ללך לגסטהאוס הבא. תמיד לשאול את מישהו גר שם בגסטהאוס, שאחראי שם, כמה זה לוקח לי עכשיו להגיע לגסטהאוס באנפורנה בייס קמפ מפה. אז אתה יודע בערך, ואז להכין את התרמיל עם אוכל ושתייה, שזה צריך להספיק. פלוס, אם מסתפחים בדרך גם.